דמני תפשין למד מראה. כן, תפשין למד. עד בכל התוודות, רבת בי דיבר על הערה אחת של, של אבא שלו, על יגן. הערה אחת לגר עושה תשובים. זה הערה השנייה, בבית כאן. זה הערה השנייה, זה בתחילת פרק דלת, לפני שלומדים, אבל סתם להזכיר לכם. פרק דלת מתחיל כל הנאו, בולום כל הנאו. בפרק א', עושה ואומר מה זה תשובה. אומר, תשובה זה עזיב את החטא. כאילו, יחליט בלב שולם, שלא יותר לא, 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 לא למרוד במלכות יתברך. אחר כך, בפרק ב' מביא, שלמרות שעושה תשובה וכשברך סולח לו, אף על פי כן, הוא לא מרוצה לכל ברוך הוא כמו שהיה לפני אחד. סולחים הכל בסדר, אבל זה לא, זה לא מרוצה. אז על זה, בזמן הבית, אומר משל, כתוב בגמרא משל, מלח בשר ודם, אפילו כשהוא סולח, אבל עדיין לא מרוצה כמו קודם. אז זה היה צריך להביא דור. זה היה בזמן הבית, זה היה קורבנות. כעת אין קורבנות, אז תנסים במקום קורבנות. מסת חלישות הדורות, אז זה דק. זה מדבר פרק ב' וג'. ובפרק א' מדבר על עצם התשובה. אחר כך בפרק ב' וג' מדבר על גמר הכפרה, זה נקרא. גמר הכפרה הם שעשים אחרי התשובה. אחרי התשובה, בזה שהיא מרצה כמו לפני. כעת בפרק ד' מתחיל, כל הנעל, מה פרש כל הנעל? כל מה שמדבר בפרק ב' וג' על זה הולך כל הנאות. ודבר בגמר הכפרה אחר התשובה. אבל בנגיע לתשובה עצמה, שיהיה באמס ובלב שולם, על זה מביא מה שכותב בזייר, צריך בהכרח אומר. מה שכותב צריך לדעת, מה שכותב בזייר הקודש, פירוש מלתשוב על דרך הסוד. מה תשוב על דרך הסוד? תשוב על זה אותי אותו שווה. זה מצוות. בגרס התשוב ראש פרק דלת, כוספת מרדכם, וולם, כל הנעל, מה כל הנעל? היינו, הפרוטים בנגיע לטייני של תשובה. המבוארים בגרס התשוב פרק ב' ג' אז זה כל הנעל זה לגמר הכפר החולו, אחר התשובה. אמנם, אז כל הסמיסו זה תשובה ויקרו חולו, אבל מדבר על תשובה עצמה, שזה אין התשובה גופי, אז ההכרח לבאר הייתי ברחוב הסביר, בהקדים השקוסף בזייר הקודש, בביר מלאס תשוב על דרך הסד. מה כתוב בזייר תשוב על דרך הסד? ששוב את אותו שווה. הרי בשמבה יש שניהם, אז אומר לי, יש אותו שווה את התואב, זה תשוב את התואב, ואין לו את תשובה לו. זה לא שם בתיים. באורס אמור, כאן, מבאר, שבית הלושין, סלוואר הייתי ברחוב הסביר. אתה אומר, ההכרח לוואר הייתי ברחוב הסביר. אומר ככה, שתי הלושין הסביר, זה לא נגד הבית פחינות שווה שנוקת אחר כך, אתה שווה את אתה, אתה שווה אלו. יש ב... בדרך כלל, דלת דעתיות של שמביים בשני פעמים משפיע מקבל. היי זה עניין של מקבל. הרי יש כל יש יוד וחוכמה. והי זה בין, בין המקבלת מחוכמה. אז היוד זה משפיע והי זה מקבל. אחר כך יש במידף גם כן, בוב זה המידף, וזו, בארצת להגיד, בוב מידף של זו, והיא, אתה תראה, זה מלכוס, מלכוס מקבל את מידף. משפיע מקבל זה בדרך כלל איש ואישה. כתוב בפנליק,
בלה יש ולקטן. בתשובת התוי גופה יש שני דרגות. מה העיקר? העיקר ההי או העיקר הבוב? הווה נקרא, כשמדבר כשעיקר ההי, הווה נקרא תשובת התוי. תשווהית התוי. שעיקר הבוב זה נקרא בעל תשובת התוי. הבוב זה הבעל של האישה. על דר זה בתשובה, לא, גם כי יש שני דברים האלה. יש עניין של תושב ההי, ונקרא תשובה אלוהי, ויש בעל תשובה אלוהי. אז רב לוי אמר דבר, דבר לחורת, כאילו אומר ככה. למה כתוב שני, שתי הלשונות לבר, הייתי ברכה וסביר, ולנגד הבית פנות שוב השונות ככה, יש תושב איתו, תושב אלוהי, אמר ככה. הייתה תועד המלכות, ובו, ובוק אומרים בייר היטיב, מה פעול בייר היטיב? הבייר היטיב אומר שני לשנות, בייר זה מלכות, בייר, בייר זה מלכות כתוב. היטיב זה יסוד לו. יסוד זה נקרא טוב. אז בייר היטיב זה יסוד לו. וזה תשוב את הטוב. בייר זה היטיב טוב זה מלכות, והוא תשוב את הטוב הגוף הקשור עם מלכות והן, ואחר כך היטיב זה בל תשוב את הטוב. זה קשור למסעוד, אבוב, שובל במלכות. והם בער עניין בבער היטב. חכמה ברחוב הסביר, ולנגד תושב ה' לא דבינה, כי בינה מבחינת רחבת. המסררת מגרד השאלה, כמו שבתשובת התואב, אז אלתה במרמת שני עניינים, הן ההיטטו והן אבוב, מרדה לבער היטב. רב לוי כמר ככה, לבער היטב זה תשובת התואב, ברחוב הסביר זה תשובי לא. לבאר היטב, אז אומר, יש לבאר, הבאר, ויש ההיטב. זאת אומרת, המלכות והיסוד, יסוד לא. אז אם ככה, אז למה בתשוב אלו, אל תרבר לו, גם שם צריך להגיד שני דברים. אז צריך ביור, גם בתשוב אלו, יש שני פרוטים. יש תשוב גופה, ויש בעל תשוב. תשוב אלו, גופה, בבין, אלו. בעל תשוב אלו, זה בחכמיות. אז בזה נמובן, מה אותם החיליק? יש לו רמד על תשובת התואם, נוקת אדמור הדקן לא שינו מרמד על שתי הפינות. הן על תשובת התואם גוף המלכות, והן על בעל תשובת התואם יסד לא. ביר לברמד על תשובי אלוהים, אמר ברחוב הסביר, מרמד רק על תשובי אלוהים בין הגופה. ולא על הפינות של בעל תשובי אלוהים, חכם על זה לא מרמד. גם צריך להבין. הטבע סלבר הייתי ברחוב הסביר, כה בפשטי אצל משקוס ובדר הקודש ביר מנוס שוב על דרך הסוד. מה הולכים להסביר כאן? לבר מה שכתוב בדיין, מה זה שוב את עושה, מה זה שוב אלו? הטבע אומר, פסולה שון מוזר לחורה. הוא אומר, לבאר היטב ברחוב הסביר בהקדם משקוס בדבר הקודש. אומרת, כאילו הולך לבאר עניין אחר. בזה להסביר עניין אחר, צריך להקדים משקוס בדבר הקודש. הוא לא מסביר שום עניינים אחרים. הוא מסביר שוב את התוי שוב אלו. מה פרש בהקדם? בפרש זה הולך, מה זה הולכים להסביר כאן משקוס בדבר הקודש מלשוב את דרך הסוד? ואילו מלושן את מרדוקם, בהגדם משקוס בדבר הקודש כולו, משמע. שלדי ההקדום, משקוס בדבר הקודש, על ידי בוא לבאר, ברך זה החוזר, אין אחר. נסף על דיוק מנהל, יש להובים כלול עשינו בורקה. זה באמר שבדי להובים, הזכור לסמיס וזה תשובה ויקרו כולו. ההכרח לבאר חולו בהקדים משקוס ובדבר הקודש ביר מלסית שוב על דרך הסוד. מה אומר כאן? זה דבר פלא. יודעי שלא יודע סוד ולא יודע ששוב זה איזה תשובה. אני לא יכול לעשות שוב כפי שצריך. בדי לעשות שוב, והשכר לסמיס לעשות שוב, צריך לדעת ששוב זה תשובה. מה זה נגיע? יש עבודה של אדם שמשהו צריך לעשות,
ויש מה שמסר לזה את התשובה שלו. ההית הטוען, כשדי יצא ברס, אז ההית הטוען, והשכינה בגולות. על ידי שעושה תשובה, על ידי ההית הטוען יצאת מגולות, וזה תשובה של ההית הטוען. הייתי צריך לדעת מה זה תשובה, או הייתי צריך לדעת מה נעשה על ידי התשובה. מה נגיע? הרצה אומר, בדי שיהיה אסחולס מיס זה תשובה ויקרו. צריך לדעת מה נעשה, זה תשובה את התשובה, מה זה נגיע? זה מה שנעשה על ידי התשובה. ביר מילה תשובה על דרך הסוד. תשובה, זה מדגיש רק מה שניפול על ידי תשובה. שעל ידי אווירה מרידים מסית התואר שישכינה, מרידים זה בגולוס, ועל ידי תשובה נכנה, אז הוא עושה תשובה את התואר מכנות גולוס. אבל אין מייסיב שום ביר איספה, איספה איקרס על כפנים, במצוות התשובה גוף שעוד הם חייב בה. מה זה מסיף לגבי משקוס ומוזק כבר לא אל? מה שאומר בפרק ראשון, פרק א' אומר, מי ששוב את הזיב את החי שגמר בלי בבלוב שלו. מה מסיפים כאן? בעבודה של אדם. הלכור הזה יש עניין אחר. אבל מלושן את מלזק, אז חלס מי שבזה שוב ויקרו, איך לבר חול מסי שוב על דרך הסוד משמע? שהקדם הסביר של מישהו שוב על דרך הסוד, זה מוכרח אז גם בשביל הסבר הסמיץ וזה תשובה. דהיין הציבו שעוד הוא צריך לקיים. הבדל של לדעת מה שהוא צריך לעשות, אני אגיע לתשוב על דרך הסוד. ואיזה? שהקדם הזו מוכרח אז אפילו הסבר הסבכל הסמיץ וזה תשובה ויקרו. זו שאלה פשוטה. דייס ועד. כאן בשל שולי עוד יותר חזקה. אדמור הזוק מביא מזייר הקודש. לא רק ביר מילס התשוב על דרך עשו את השובה, אלא גם ושיהיה בזה שתי דרגת. והכל נגיע לסחולת מזה שובה. לא רק את השובה. יודע ככה. שיהיה שתי דרגת. תשוב את התו, תשוב אלו. מזה מובן, שבשביל הסברת, הסחל עצמי שזה תשובה ויקרו, דרושו גם מקדם הסביר בדרגת תשובה אלוהיה. לא מספיק צריך לדעת סביר הדרגת תשובה אלוהיה. בדי שיהיה הסחל עצמי שזה תשובה ויקרו. וצריך ביר. מה זה תשובה זאת אומרת, מה זה תשובה אלוהיה? לא מה שנעשה למעלה. מה שזה בבית יסוד, מה שאומר אחר קפטן. מה זה תשובת התואר? מכיוון שעשה חייב, הבמילה הזה נעשה לכלוך, אז צריך לנקות את עצמו מכל הלכלוכים, זה תשובת התואר. אחר כך אומרים, מה זה תשובה אלוהים? להחזיר את הנשמה לא למצב כשהיה לפני החטא, לא. להחזיר את הנשמה כשהייתה למעלה בשורש לפני ואיפך. זה אומר, יש ואיפה בפונש מתחי. כמו שלמשל אותו בן אדם להבדו. כשנופח, אז היה יוצא הבל. נעשה מסיד של הבל. מה לפני שנופח, מה עד? וזה חלק ממנו, זה מיוחד איתו. אז על דרך זה, יש דרגה שבאיפך, אז היה נעשה, וגם זה, המציאות של נשמע, זה גם כן למעלה, לא למטה. מציאות של נשמה למעלה, זה אחרי שהוא ואיפך. מה לפני ואיפך? לגמרי מייחד כבר בתחלת היחוד. וזה תשובה אלא. אז אלתרה באמר, בידי לעשות תשובה בפשטיף, אז כל הסמיץ לזה תשובה. מה צריך? אז צריך להסביר עניין של תשובה את התואר, עניין של תשובה אלוהים, מה זה תשובה אלוהים? אין שולם, להחשיב את הנשמה לקבור כפי שהייתה לפני שווי פה. וזה נגיד. הפלא יותר גדול. יש פרק א', פרק ב' וג'. בפרק א',
מדבר על תשובה עצמה. מי זה תשובה? פרבית וגימו, אומר, יש גמר הכפרה אחר התשובה. לטהר את הנפש כפי שהייתה, שיהם רוצה לקבור כמו לפני אחד. אבל זה, אז אל תבא מתחיל ככה. כל הנאו, עניין של תנאיסים, ונגיע לגמר הכפרה אחר התשובה. יהודי יכול לעשות תשובה בלי לדעת כל העניינים האלה, את הניסים, להעביר את הכבר שאתה מרצה לפני אחד. זה אחר התשובה. אבל מה כן נגיע לדעת? להעביר את הנשמה כפי שיהיה לפני פעיפה. זה כן נגיע. דברים שאו תהיו באשמתו, שהוא גרם על הדרך הטעים שלו, אומרים, מספיק. מספיק שאתה עושה תשובה ו... אי, זה אתה עדיין לא מרוצה כמו לפני אחד, נו, זה אחר התשובה. אבל מה כן נגיע? עניין זה, להעביר את שמה כמו שהייתה לפני והיפך, זה נגיע לתחול את התשובה. זה גם רפל. זה רביר. החילי בין שני הדרגת של תשובת התואר, שתשובה לא, מבוא להלם בגלל את התשובה. תשובת התואר היינו משהו אודם שובל, ממוד למצא והקדם, פשו הקדם אחת. לרחץ לו נקס נפשי מלבוש המצלים. מה זה תשובה היא לא אבוא לאחר תשובת התואר? ועכשיו עשה נפש למכיר החולו, משהייתי מיוחד הבית בר בתכלס הייחוד, בטרם שנפחו ברוך פי ודברך ליד למעשה סלב לבגופה זו. בין המובן, כיסא דפלם, הכנל הרסיף א', שעניונים הבואים לגמר הכפור המירק הנפש. כדי שימרו תבחוב כקדם החד, ואחר התשובה, ואין בכלל מה זה תשובה. ולא נגיע לעצמיין שוב, זה אחר התשובה. מה? שיהיה מרוצה כמו קדם אחת. זה דבר ש... אבל בי הרעניין של תשובה אלוהי, עכשיו עשה נפש למכירה, כמו שעשה תרם של נפחה, עניין שצריך להיות גם במי שלחת המיום. זה אין נגיע כלל לחורה, ותקנחת. וכן נגיע למצוות התשובה, ולא סתם לתשובה, ואפילו לאסכול את מצוות התשובה ויקרו. ביר בכל הנאום. יובן, בהגדם בור בכמה מקימת, תשוב את התואר כשהוא רואה עם הוידה של סור מירה בסטיב. בקימה מיצוות. תשוב, לא היה קשור, אמת יקטר. כהובו גם להלם בגרת תשוב מרמם לפרשנסי, תשוב לא היה עוד יססי ברייטל. יש ין של מיצוות, יש ין של תר. זה תשובת התואר, תשובה לא קשר מיין אמיר. יש להם הרי אחד מהביורים בזה. מעניין, הרבה פעמים, כתוב, יש להם הרי ביור בזה. הרבה פעמים הרבה תיקן, ואוסיף איך זה הביורים. הרבה פעמים יש להם הביור בזה. ולמדנו כמה פעמים, יותר קל. הבדל בין תרא למצוות, שבתרא, על תרא כתוב, תרא קודם אלוהים, על מצוות לא כתוב. מדוע? מה זה מצוות? מה פירוש ציווי? מתי שייך להגיד ציווי? ציווי שייך להגיד שיש למי לצוות. כאשר המצווה הוא בדרגה כזאת, בעצמיות שלו, שם יש רק הוא ואין שום יחס למישהו אחר.
היחס לדולוסים, זה כבר ירידה מסוימת. במילא, הבקשו בדרגה הזאת, שיש רק הוא, אין למי לסבת. הלך כאן וקמו למילא. ושכבר חבץ מותוקה ביוחל, אין אנשים למי לסבת. ועוד דבר, כשמצבים משהו, תעשה דבר זה וזה. ואחרי, כשיש עולם, יש בן אדם, ויש עולם, ויש בן עולם, אז מצבים לאדם שיעשה דבר זה וזה שבעולם. בדרגה שלפני הבריאה, שם אין למי לצוות ואין מה לצוות. מה העניין של תרא? תרא זה משהו אחר. תרא זה חכמה של הקדוש ברוך הוא. בעניין של תרא זה קל... אנחנו רגילים לפרש למה הקדוש ברוך הוא אמר על החזות, על החזות? בפשטות. וזה שכאשר יקרה במקרה כזה, אז שיעשו ככה וככה. לא. איך כתוב בתני פרק ה? ואף אם לא יהיה בלי הדבר הזה לא יהיה. לא נגיד אם כן יהיה, לא יהיה. ותראה את חכמות של ברוך קדם בריאת אלו. על המה? ככה עולה בחכמות של ברוך. אם אילו יצויר, איך הסברה נותנת? אם יהיה עולם ויהיה תלת, ויהיה שניים אלו בתלת, אז הסברה, מה בסגור, נותנת שצריך להיות אחד. כאן לא נגיעים, כן, כאן לא הולכים להגיד איך צריך לעשות, לא על זה מדובר. וזה היה לפני בריאת עולם. מה כאן נגיע אלינו? באמת לא נגיע אלינו. רק מה, במתנתרה, הקב"ה נתן לנו את התורה שאנחנו נוכל ללמוד ולהבין את החוכמה שלו. מה זאת אומרת? ההבדל בין תרא למצווה סון, במצווה הקב"ה אומר לנו מה שעלינו לעשות. הוא שמשם כביכול את הרצון שלנו להגיד לנו מה שעלינו לעשות. בתרא, הוא נתן לנו אפשרות ללמוד מה שהוא מבין. ולכן, המיתיס עניין של מיוחד עם הקדוש ברוך הוא, ביטל לגמרי, זה בתרא, לא במצווה. במצווה, עד כמה שהאדם יהיה מסור, עד כמה שיהיה בטל הקדוש ברוך הוא. יש המצווה ויש זה שמקיים את הציווי. אתה לא יכול להגיד שזה שמקיים את הציווי זה המצווה. יש הקדוש ברוך הוא שמצווה, ויש האדם שאדם צריך לעשות. זה בעניין של מצווה, בעניין של תרא, אבל. אמרת, יהודי שמאיר באור התרא. מה זה תרא? דרגה כזאת בלכות, ששם אין שום עניין, חוץ מהקדוש ברוך הוא. וזה מרגיש. כשהוא מרגיש עניין זה, מה נעשה אצלו? הוא מתאחד עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא מבטל את עצמו, הוא מתאחד. וזה מה שכתוב על הבית יוסף. זה למד משנייס? אמרו, לא הוא למד משנייס, אני מי שמדבר בפיך. ואז כדי כך הרבה מביא כאן. ועל זה כתוב שכינה מדבר עצמת הגרי נשומש. זה לא. מה נמצא מזה? אני נמצא מזה ככה. מדובר על צדיקים גדולים, על בית יוסף. במצווה זה לא היה ככה. במצווה לא תגיד שהקדוש ברוך הוא עשה על ידו, לא. הוא צריך לעשות. שם יש בן אדם והוא צריך לעשות. בתרא זה אני מי שמדבר בפיך. אז הרב מסביר כאן, זה הקשר שאומרים, שעניין של מצווה זה קשור עם סומר רב הסתיב, ועניין של תרא זה קשור עם שובי אלוהים. שוב לא קשור, ניסת וברייסה, מה ההבדל? שוב את הטוען,
כבר מדבר לאחרי ואיפך. אז היה במחדש, מה העניין של תשובה אלוהים? זה יעביר את הנשמה במצב שלפני ואיפך. במצב שלפני ואיפך אין בן אדם, אין מציאות. מה? ההבל, לפני שנפח, אז אין כאן ההבל. וחלק מהאדם הנופח. או תשובה אלוהים, שאדם יבוא למצב כזה. כשבא למצב כזה, עדיי, אני המישהו מדבר לפיך, זה לא, זה בעניין של תאיר. כשמדבר אבל במצוות, וכבר לאחרי ואיפך, שם יסור מרב עשיתם. הן ציווי בלס, הן ציווי יסי, הוא צריך לקיים. אז זה הקשר של שובי תתו, שובי לא, הם יסור מצוות יותר. בבית של קימה מצוות, בורד דביטה, כמה מה מתבטאים. עניין הביטל וקבלה של מחר שמיים. שעוד מוכן לצייס לכל ציווי הקדוש ברוך הוא, אפילו שקושי מבטל את עצמו, מה פירוש? יש עול מלכות שמיים, מה שקדוש ברוך הוא מצווה הוא יעשה בלי כל תירוצים, אפילו שקשה. וכמי עבד המצייס לציווי עודן, מבלי להתחשב משום חשבנת. הוא מציית לו, אבל נגיד שהוא הבעל הבית? לא, יש אדום, יש עבד. מה שאין כן הביטל בית כתרה, ומה זה, מה שדבר הווי, זו הלוכי, היא המדברת מתרגרני. לא הוא לא מדבר, הדבר הווי מדבר מתרגרני. שלוכי נאמרו מה מלכי רבונו, מה פשוט מלכי רבונו? רבונו זה המלך, כן, מסד הביטל הנהל בית כתרה, אין רק העבד המקיים מצוות המלך, אלא שמצוות הגוף יהיה המלך. לא, בטל המלך הוא בעצמו המלך. אז יש להם הארם, שביטל זה בעסק התרא, זה מרשרת של נשלמה, פשוי עשר בתרם של נכוח. מצד פרמצה נשלמה כפי שיורד למטן, הרי בלא שנתנגן, נשמע סודם, אפילו צד יגמר חולו, אין נפטל במציא של גמר להצלחות ומחוד מביחד גמר חולו. משנק עם ביטל ביחד הנהל בית כתרה, ובו מאורת פרמצה נשום פשוט בטרם של נפחו. שעוד עשי מיוחד בית ברו ותכלס איכות. על פי זה מבין את השכר של תשוב את התואר לקים המצוות, זאת אומרת רבת לטייב, ותשיבו לו לית כתרה, מדוע. הביטל של פרמצה נשום פשוט כבר לאחרי ואיפך. ובפרט לאחרי ודה סלומטה בלמד אצל הפשוט בגוף, אחרי ואיפך כמה שמה למעלה זה לאחרי ואיפך. נעשה מציץ שמשמה בלמעלה. בפרט עוד יותר כאשר ירד כבר בגוף. אז עדיין, אז רק הביטל העבד למלך וכאיסי בבן. היינו כמו שמציץ, כאן ביטל גבה כשבור. וזהו מה ששוב את התואר, שיחד ביקר לקים המצוות, שהביטל בבית ידוי כעבד המקיים את הסמלך. קניונה של תשובת התואר זה בעיקר השובל לממד למצב הקדם פשוט לפני אחד. לרחת צלונה כסנף של מושם, שגם עוד היא מציאת, גם לפני אחד גם כאן היא מציאת. המכיוון שעניין של תשובת התואר, כמו לבוא כמו שהיה לפני אחת, וגם לפני אחת יש לו קבל אפילו למחל של מים, אבל מציאת שלבת. מה שאין כן תשובה היא לא... שעניונו הוא, השווה זה נפש המקרה, כמו ששמחה זה בעבר ותכל תכל בתרם שנפח חולו. הרי דרגי זו בשביל וקשור למעיס כתרה, שדבר הבא היא המדברת מתגרן. מה שעה כאלה? אז לכאור התחלת תראות, אז מחזק את הקושה. וכל זה נגיע לסחולת בזה שוב.